שלום לכל תלמידי איזווי, כעת נפתור שאלה 3 מתוך מבחן מרכז ארצי, מועד סתיו 2020, פרק עמתי 2. המספר X הוכפל בעצמו, ולאחר מכן הוכפלה התוצאה ב-4. אם נחסר מהמספר שהתקבל 64, נקבל את המספר 0. איזה מהטענות הבאות נכונה? ובתשובות אנחנו רואים, X יכול להיות אך ורק 0, או אך ורק 4, או יכול להיות שני מספרים, אחד מהם 0, או יכול להיות שני מספרים, אחד מהם מינוס 4. אז בואו רגע נחזור אל השאלה ונראה מה בכלל נאמר פה. המספר X הוכפל בעצמו. בואו רגע נעצור פה. אם X הוכפל בעצמו, אז זה X כפול X. אוקיי, זה X בריבוע. אוקיי, נמשיך. לאחר מכן הוכפלה התוצאה ב-4. אז X בריבוע הוכפל ב-4. אוקיי, זה 4X בריבוע. אם נחסר מהמספר שהתקבל 64, נקבל את המספר 0. אוקיי, אז לא רק שנאמר לנו שזה 4x בריבוע, נאמר שגם אם נחסר מהמספר הזה 4x בריבוע 64, נקבל את התוצאה 0. אוקיי, זו כבר משוואה שאפשר לפשט. אז בואו נעביר 64 לאגף השני, על ידי חיבור 64, ואז נותר לנו 4x בריבוע שווה 64. את המשוואה הזו ניתן לחלק שני אגפיה ב-4, נותר x בריבוע שווה 64 חלקי 4 זה 16, ועכשיו ניתן להוציא שורש. עכשיו ברגע שמוציאים שורש למספר חשוב לזכור דבר מאוד חשוב, שאם 1, ניקח דוגמה אחרת, אם 2 בריבוע שווה ל-4, אז חשוב לזכור שמספר נוסף, שהוא מינוס 2 בריבוע, גם שווה ל-4. זאת אומרת שברגע שמוצאים שורש למספר, חשוב לזכור שהמספר שיוצא, הוא יכול להיות גם שלילי, ולהניב תוצאה דומה. זאת אומרת שאנחנו מוצאים כאן שורש ל-x בריבוע, ככה ש-x יכול להיות שווה ל-4, והוא יכול להיות גם שווה למינוס 4. בגלל ש-4 בריבוע מביא 16, ומינוס 4 בריבוע גם מביא 16. לכן x יכול להיות במקרה הזה גם 4 וגם מינוס 4. בואו נחזור לתשובות. x יכול להיות אך ורק במספר 0? לא, הוא לא יכול להיות גם 0. כי 0 בריבוע לא שווה 16. x יכול להיות אך ורק 4? לא, הוא יכול להיות גם מינוס 4. x יכול להיות שני מספרים בלבד, בהם המספר 0? לא, זה לא יכול להיות 0 בכלל. x יכול להיות שני מספרים בלבד, ובהם המספר מינוס 4, נכון. נכון, זו התשובה הנכונה. ה-x יכול להיות גם 4 וגם מינוס 4.